היום יום שלישי, אז קוראים את הספר של יום שלישי שבשבוע. ביום ראשון שלי קראתי את הספר ראשון והשני, אך כאשר בדקתי את עצמי, ראיתי שהקריאה שלי לא הייתה ברורה. ולכן אני רוצה להיות ואין לי עליי לקרוא את הספר התהילים לאט כדי שיהיה ברור יותר. הערה קטנה, אין דבר יותר טוב מדמורי התהילים לבן אדם בשביל הרגעת נפשו ולשמור עליו הקדוש ברוך הוא. כאשר הוא קורא את התהילים הנפשו היא רגועה, הוא יציב יותר, והשמיים שומרים עליו. אז אני אתחיל עכשיו לקרוא את מזמורי תהילים של יום השלישי. לפני מזמורי תהילים קוראים עדו תפילה, לפני קריאת מזמורי תהילים, ואחרי קריאת מזמורי תהילים של כל יום קוראים גם כן את תפילה לאחר קריאת מזמורי תהילים של אותו יום. בעצם זה לא תפילה, אלא זה כמין בקשה מהקדוש ברוך הוא. יהי רצון מלפניך, אדוני אלינו ולאבותינו, הבוחר בית עבד עבדו, ודעו אחריו, הבוחר בשירו את התשבעות שתבין ברחמים, מת קריאת מזמורי תהילים שקרא כאילו, אמרם דוד המלך עליו השלום בעצמו זכותו יגן עלינו, יעמוד לנו זכות פסוקי התהילים וזכות תיבותיהם ואותיותיהם ונקודותיהם וטעמיהם והשמות היוצאים מהם מראשי תיבות ומסופי תיבות. לכפר חטאותינו ועבודותינו ופשענו לזמר ארצים להקריב כל החרוכים הכוסים הסובבים ששונה עליונה לחבר אשים דורים תודה באהבה ורעות ישם עם שכנן שבע נפל הרוע נשמה תאורנו מעבונותינו ולסלוח חטאותינו לכפר פשענו כמו שצלחת לדבי שאמר מדברון אלו לפניך כמו שנאמר גם אדוני עביר חטאותיך לא תמות על כחנים מרדים אל תקיחני מעולם הזה קודם זה מניעת לולות שנותנו בהם 70 שנה באופן יוכל לתקן אש אשר שיחרתי בזכות דוד המלך עליו שלום יגן עלינו בעני תאריך הפך אש ובין אליך מתשובה של יום מאוצר ומאוצר מתנות חינם חננו כמו שכתוב בחנותי את אשר החום ורחמתי את אשר ארחם כשם אנחנו אומרים לפניך שירה בעולם הזה כן נזכה לומר לפניך אדוני אלוהינו ולא אבותינו שיר ושבחה לעולם הבא על ידי אמירת תהילים, תהילים תעורר חב הסלד השרון לשיר בכל נעים בגילה ורנין כבוד הלבנון ניתן להוד הדר בבית אלינו במרב ימינו אמן צלע לכו נראה נינה לאדוני נערי עשו נשענו מקדמה פניו ביתו דוד מירון נערי עלוק אל גדול אדון אומר גדול על כל אלוהים הרי מזמין את פי להודות ולהלל ולשבח את בוראי לשם יחוד קדושה ברוך הוא ושכנתי ותחיל ורחים הוא על ידי הוא תמיד בן עולם שם כל מזמור לאסף, אף טוב אלוהים, אף טוב לישראל, אלוהים לברא לבב, ואני כמעט נטוי רגליי, אין שבו אשוריי, כי קניתי בחוללים שלום רשעים ארץ, כי אין חרשי בוט למותם ובריא עולם, בעמל אינות איננו ועם, אדם לא ינוגע לכן ענקתם וגאווה ועד אפשי המת לעמו ויצא וחלב עינינו
עברו במשגיאות לבב, ומיתוהו ידברו ברעו של ממרום ידברו. שעתו בשמי פן ובלשונם תהלר בערב, לכן ישיב עמו הלום וממלא ימצא לעמו. ואמרו איך הידע ער ויש דעה בעליון. הנה אל השעים ושווה עולם להשיגו חיל. אחרת שקיבל בבי ורחב לזכיון שפי והיא נגוע כל היום ותוכחת ותוכחתי לבקרים. אם אמרתי את ספרה כמו הנה דור בניך בגדי והחשיבה לדעת זאת אמר לי אמר לי בעיניי אל תבוא נקדשי אל ואבינה אחריתם אבא חלוקות דשית דמו ויפתם למצועות ואין היו לשמה קירה שפות המובבל מן הבלחות בגי חלום להקית אלוני בעיר צלמה כבדי כי התחמס לבבי בקלטי אילנין ואני בער ולא ידע באמות הייתי אימך ואני תביא אימך אחז תביא עד ימיני בעתך תנחן ואחרי כבוד תקחן ימיני ושמיים עמך לא חפשתי בארץ קלה שערית לבבי סור לבבי בחלקי אלוהים לעולם, כי נרחקך, יובדו, יצמתם כל זונים ממתה. ואני קרבת אלוהים לי תושתי, ואלו אדוני, אדוני מעשי לספר כל מלאכותיך.